בעיקר אנחנו נשאל ברדוגו איפה תום פרידמן כשצריך אותו, איפה רוביני שחזה את המשבר של 2008 והזהיר אותנו מפני ההשלכות של הרפורמה על הכלכלה, כשאני רואה הלילה, אתה יודע, את ארצות הברית מקבלת הורדת דירוג, שבאמת, אתה יודע, אני ברדוגו, בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב שרון, איך אומרים, בזמן שישנתם, אז מבקר פיץ' את הסטנדרטים של הממשל האמריקאי, מוריד את הדירוג, דירוג האשראי של ארצות הברית, מטריפל איי לדאבל איי פלוס, שמוריד, פשוט מוריד, ובכלכליסט זה ידיעה שלישית או רביעית, עכשיו באתר אינטרנט שלהם. כן? זה ידיעה שלישית או רביעית? זה נפלא. ובדמרקר... לא, כי חבר שלח לי מכלכליסט, תכף דבר איתי על דמרקר, ממש לפני כמה דקות לפני השידור, חבר שלח לי מכלכליסט ידיעה שהופיע לפני כמה ימים, רפורמת קרי בתקשורת עלולה לפגוע בדירוג האשראי של ישראל. אתה יודע, זה היה בכלכלי. זה ידיעה מהבוקר. כן? זה כתבה שתי באמת? בואו נראה רגע פה את התאריך. כן, נכון, אחד באור... מאתמול. מדהים. ראיתי אותה הבוקר, את הידיעה הזאת, נדמה לי גם היא ממשיכה. ודמרקר, איפה שמו את הדירוג של ארצות הברית? דמרקר, איך מורידים את דירוג האשראי של המושלם של ארצות הברית? ככה הם כותבים. המושלם, הם מופתעים בכלל. עכשיו, תראה, בוא נודה על האמת. עכשיו דירוג האשראי של ישראל יהיה חייב לרדת. למה? כי הם יהיו חייבים לתת את לשמור על הפער בין ארצות הברית לבין ישראל. אני אגב לא בטוח. אני כמעט בטוח בזה, כי זה בדרך כלל הולך, פיץ' חייבת לעשות איזשהו פער בין ארצות הברית לישראל. אבל שים לב על הכותרת של פיץ', אם אתה נכנס בכלכליסט, מה היא אומרת עליהם? רק לשנייה, אני אתן לך את זה. ההידרדרות בסטנדרטים של הממשל. הידרדרות בסטנדרטים של הממשל. כן? זה אותו אחד שכרגע מנסה לכפות עלינו את הרפורמה המשפטית מבית מדרשו של תום פרידמן. יאיר לפיד מבין בכלכלה, חבל לך על הזמן. הוא בטח יקרא ויבין טוב מאוד מה קורה. כן, הוא גאון בזה, מאז מע"מ אפס בנדל"ן. מהתקופה שהוא אמר לנתניהו, אני לא מבין בכלכלה, במה אתה כן מבין, אני לא מבין באטום. אגב, הוא אמר את זה גם לי בלילה כלכלי בזמנו, ששר אוצר צריך להבין בכלכלה, או להיות כלכלה, אבל תשמע. או שני הכלכלנים הבכירים, גדי אייזנקוט ובני גנט, גדי אייזנקוט, שהביא לנו את תרש גדעון, ובעבור תרש גדעון, אתה יודע, חלק גדול מהחולאים של הצבא. מפנה אותך לעניין הזה, ושמרתי לעצמי לא לדבר על זה, תקופה ארוכה. זה אותו הסכם שעשה גדי אייזנקוט לגבי תרש גדעון, כאילו יהיה לו תוכנית רב שנתית, חמש שנתית, ובתמורה הוא קיצץ את הצבא, ב-4,000 תקנים, קיצץ את המסגרות התקציביות, הכניס חורים, אנשים שלא מבינים דבר וחצי דבר בענייני כלכלה, כי מעולם לא הוציאו חשבונית, וכשנתנו להם לנהל, הרי החברה שהוא ניהל גרמה לפשיטת רגל אחת, החברה של המימד החמישי של בני גן, פשיטת רגל אחרת, בוגי יעלון, דן חלוץ עם המניות שלו ועם פשיטות הרגל של בית ספר לטיסה שלו, אלה אנשים שבאמת מושג קלוש בכלכלה אין להם, והיום כשאנחנו רואים בעצם, איך אמרת אתמול בערוץ 14? החודש הטוב ביותר מתחילת השנה, 7% יולי הירוק, 7% עלייה במדד תל אביב 35, נכון מאוד. עם כל התבהלה, עם ההפגנות, עם הפניות ה-BDS-יות לסוכנות, היום אנחנו יודעים שאותם עיתונאים פנו לסוכנות הדירוג, תורידו את הדירוג אשראי של ישראל. אותו יעקב פרנקל שעומד על הבמה, אומרים לו באמריקה, פרנקל, מזכירים לך כמה דברים, אנחנו לא רוצים להזכיר לך. אתה עומד על הבמה, מי מחזיק אותך בראש? הנה, דירוג האשראי של ארצות הברית ירד, ודירוג האשראי של ישראל נותר על כנו. בוא נגיד ככה. אגב, איפה פפאיה ונת גז, שאני מזכיר לך שהתחיל כל האירוע, קראו להוציא כסף מכאן. לפני, אני מזכיר לך שהיו שני אירועים, גם ה-SBB נפל, כן? אפשר להוציא תביעות ייצוגיות כנגד אלה שהוציאו כסף מישראל. אני אומר לך את זה, אם זה חברות ציבוריות,
אפשר להוציא נגדם תביעות ממש ייצוגיות על העניין הזה. הם גרמו לנזקים, מעבר לכך שהם גורמים לנזקים לכלכלה הישראלית, אבל לחוסכים הישראלים. זה, אני מסתכל על החברים שקוראים לעצמם בחירי המשק, יש לי את הרשימה. כן. יש שם אחד מור, מאוד בית השקעות מור, ברח לי השם הפרטי של המנהל שם, תכף ננסה למצוא אותו, שהוא מדבר והוא מוציא והוא מעביר, הוא עושה את הסיכונים של ישראל החוצה ופנימה. תיכנס רגע אחד לכתבות שלו, רק מה עשית עכשיו? עברת כסף למישהו שירד לו הדירוג, עברת את זה לארצות הברית, שהסטנדרטים של הממשל, אתה יודע, אם פיץ' כותבת על הסטנדרטים של הממשל בארצות הברית שהם הם, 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 הם לקויים, והיא לא כתבה את זה על הסטנדרטים של הממשל בישראל. היא לא כתבה את זה על הסטנדרטים, היא דיברה פה על מה עלול לקרות. אז אתה מבין שאנחנו נמצאים באירוע גובל בפשיסטי. גובל בפשיסטי. המצאות ובעצם הקרסה של הכלכלה הישראלית בכדי לקבל מה? בכדי לקבל מה? בכדי לקבל איזשהו סוג של שלטון? זה לא רפורמה. טוב, מה שחשוב, יעקב, מה שחשוב זה שהציבור הרחב, שזה רוב האנשים, רוב מוחלט של האנשים, כן? אבל להוציא, הם אוכלים כל היום. להוציא את אותם 500 אולי, 600, כן, קיצוניים. שמחזיקים ברוב ההון הישראלי, שרון, צריך לשים על השולחן, צריך לבוא לממשלה, בפנים, בפנים גלויות, כל מצביע שהצביע לממשלה הזו, ולהגיד להם בצורה ברורה, חברים, אנחנו מתחילים איתכם, עכשיו דרישה, אתם תבזרו את ההון בישראל. לא יכול להיות שאותם מאות משפחות יקבלו את הקרקעות, יקבלו את ההגנה מבתי משפט כדי שיוכלו להשאיר את האושר שלהם. תפתחו את היבוא, לא יכול להיות שדלק מוטור היא תייבא מכוניות עם סוג של רגולציה. כל אחד יוכל לייבא מכונית, וכל אחד יוכל, ואף אחד לא יוכל לקבוס לנו על המוסכים שלו, ואם לא תן לשוק לפתוח, ושטראוס יהיה אפשר לייבא כל מוצר שרק אפשר, וכל דבר, ולא ייתנו לאף שחקן להוביל פה. צריך לבזר את זה, וכן, גם ללכת לקיבוצים שנותנים קרקעות לילדים שלהם, ולילדים האחרים לא מקבלים, ומישהו צריך לבוא מלמעלה. זו רפורמה לא פחות חשובה מרפורמת בתי המשפט, ואת זה צריך לבוא לממשלה, ואם היא לא תדע לעשות את זה, אז ימשיך להיות פה אותו עושק ואותה קבוצה, כמו קבוצת הטייסים, שקופה דעתה על הממשלה. אותה קבוצה קטנה מכל הטייסים, כן, שוב, אני רק רוצה לחזור ולהדגיש את זה, כי היו כאן כמה, אולי לא מעט טייסים שנפגעו, שממשיכים לשרת, ששמים את הפוליטיקה בצד. אנחנו גם היום כמה, איזה שבוע כמעט אחרי העברה, פשוט לא הייתי בארץ, אז יש לי ככה איזה סוג של ורטיגו בקשר לזמנים עם הדבר הזה. אבל אתם רואים את המציאות, מה קורה בצבא, אתם רואים שגם בכירי המערכת אומרים שהצבא קשיר ומוכן, אתם רואים את האפקט של התבלה ברגע נתון, אבל אחר כך הכל מתפוגג, והמציאות מספרת סיפור אחר, כולל העניינים הכלכליים. אתה הזכרת את תל אביב 35 שעלה ביולי, זה יולי הירוק הכי חזק השנה, פלוס 7%. תראו מה קורה עכשיו בכלכלה האמריקנית עם הורדת הדירוג. זה בסוף קורה שם, אני חייב לתקן שלא לנו תקלה, זה מור גמל, מור, לא מור בית השקעות, זה מור גמל. אוקיי, תיקון חשוב. אחד קרן ממור גמל כנראה. תיקון חשוב. אז אני רוצה... בוא רגע לצרף, אגב, את אוריה לין, כן? בוקר טוב לך, אוריה לין, שלום. בוקר טוב מאוד. נשיא איגוד לשכות המסחר שמודיע אתמול, או קורא יותר נכון, לעצור לגמרי את החקיקה למשך שנתיים, ואפילו לא להמשיך לחוקק בהסכמה. אתה יודע, אני שואל את עצמי, כשאתה מתעורר הבוקר ורואה שעם כל התבלה כאן שניסו לייצר חודשים, דווקא הכלכלה הישראלית מציגה ביצועים נהדרים, השקעות מבחוץ, גם אמזון, גם אינטל, במיליארדים של דולרים לאורך שנים, וכאן ברוך השם הכל טוב, ואתה ממשיך עם הקריאה וכל הדבר הזה להכניס את הכלכלה. תגיד, את מי אתה, את מי אתה, את מי אתה, כי אתה התחלת גם, אני זוכר, אני זוכר את השיחות איתך לפני כמה חודשים, אז דיברנו על זה שאתה היית חלק מאלה שהעבירו את חוק היסוד. אני רק לא שאלתי את השאלה, אני רק שואל, תגיד, אולי יש לך מחשבות שניות הבוקר הזה? איך?
אולי יש לך מחשבות שניות הבוקר הזה, ואת מי בדיוק אתה משרת? אני אגיד לך את האמת, ברצינות, בלא רצינות. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות הפסקה של שנתיים, להרגיע את כל הציבור, להוריד את כל המתח הזה, לעצור את הלהבות, שאתה לא יודע לאחד הם תגיע. איזה להבות? איפה הורידו דירוג אשראי בדיוק? לא, אבל איזה להבות? המצגת שנתת בתחום הכלכלי, הרי אתה יודע טוב, אתה קורא עיתונים גם כן, יש גרסאות כאלה ויש גרסאות הפחות. לא, לא. יש גרסאות שבאות ואומרות שהמקרו הכלכלי שלנו אינו זוהר, ולא מדברים כרגע על מקרה של אינקל או חברה כזו או אחרת. יש כאן הרבה מאוד נתונים שמצביעים במקרו על ירידה בחוץ. כן, תן דוגמה. תן לי דוגמה. היקף ההשקעות הזרות. כן, מה קרה להיקף ההשקעות הזרות? מחצית הראשונה של השנה הזו הגיעה ל-3.7 מיליארד, לעומת למעלה מ-13 מיליארד, ובחצית של השנה הקודמת. זו ירידה דרסטית בהשקעות חוץ, זה נתון לא שלי, לא שלך. תגיד, מה קרה למגזר ההייטק בחודשים האחרונים בעולם, כשאתה מדבר איתי? ואגב, אני אשאל אותך שאלה נוכח הנתון שנתת לי. אני אתן לך להמשיך, אבל תגיד לי, מה סך ההשקעות? רק רגע, אני אתן לך. אני אתן לך. לא, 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 אבל אני לא, אל תברח לי מזה. דיברת על השקעות זרות, רק רגע. לא, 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 לא. נתת לי דוגמה על השקעות זרות. תגיד, מה סך ההשקעות הזרות בישראל נכון לרגע זה, ידוע לך? איך, איך? מה סך ההשקעות הזרות בישראל נכון לרגע זה? אני לא יודע נכון לרגע זה, לא לוקחים השקעות נכון לרגע זה. אז תן לי לחדש לך. רגע אחד, גל, לא לוקחים נכון לרגע זה. תן לי לחדש לך. אז אני אחדש לך, לוקחים... לא, לא, אתה לא מחדש לי, כי זה השנים האחרונות. זה 200 מיליארד, אדוני. אני אומר לך, זה 200 מיליארד, אז אתה לוקח לי עכשיו פרק זמן קצר שקשור בכלל בתחום ההייטק, וזה בדיוק העונה שאתם עושים כאן בכלכלה. אתם פשוט מחזרים נתונים שאין להם שום בסיס. אתה, דווקא אתה! מדהים! בחייך, באמת, אתה רוצה רק לשמוע את עצמך? לא, ממש לא, אבל תדייק בעובדות, ואם אתה כבר נותן דוגמה על השקעות זרות, תתן לי את הנתון המלא, כמה השקעות זרות יש בישראל, ברגע נתון, לאורך שנים. תראה, אני מרגיש שאתה רוצה לשמוע את עצמך. לא, אדוני, אני לא רוצה לשמוע את עצמי, אני פשוט מאמת אותך עם עובדות. אתה מדבר על השקעות זרות? יש לך תקופה של חצי שנה, מתחילת השנה הזו, שזו מדידה אכן טובה. אתה לא מודד השקעות ברגע מסוים, אתה מודד את המס מתקופה. לא, אתה מודד השקעות זרות, אתה מסתכל גם מה יש בקופה בטוטל. אתה לא רק מסתכל מה קרה ברבעון האחרון כתוצאה מטלטלה עולמית בהייטק. בוא. חצי שנה. מטומטמים אנחנו לא. אני אומר לך, גל, אנחנו מאבדים זמן, אבל אני רוצה לעסוק בעיקר, שמסביר בהיקב למה יצאנו במה שיצאנו ויצאנו לצורך. לא, תגיד לי את מי אתה משרת, בשם מי אתה אומר את זה. אל תסביר לי למה, כי למה זה לא רציונלי להסביר לי למה, כי אתה חושש. רגע אחד, גל, יכול להמציאות, זה הייתה החלטה. תגיד מה רסולים בשנת 90. זו החלטה של נשיאות של ארגון המעסיקים הגדול ביותר בישראל, זה לא שלי. זו החלטה של הנשיאות שלנו. נו, אז מה? אנחנו נתנו ביטוי להחלטה של נשיאות. גם מנת גז קרא להוציא מכאן כספים לפני חצי שנה לארצות הברית. מאחר אתה עוסק בענייני כלכלה, אז אני רוצה שתדע שארגון, איגוד לשכות המסחר, שמייצג את מגזר המסחר והשירותים, יש למעלה מ-70% מהתוצר העסקי שלנו, וזה מרבית מקומות העבודה במגזר העסקי, 1.8 מיליון. לא מדובר במגזר גדול מאוד. נו, ואני אמור להתרשם מזה מאוד? בגלל זה אני צריך לעמוד דור מול הקריאה שלך? באמת אני שואל, כשאני מסתכל על הנתונים שהם הפוכים מכל התבלה שלכם, באמת אני שואל. אתה שואל ואתה נותן תשובות בלי לקבל תשובות. אז אני אומר לך שיש בהחלט תופעה בנתוני מקרו, לא שאני מייצר אותם, אלא מפורסמים על ידי הלמ"ס, מפורסמים בעיתונות, ואתה קורא למשל, אותם. גם למשל, גם פיחות של השקל, למשל. למשל מה? השקל, למשל, פיחות של השקל. איזה פיחות של השקל? איזה, תראה, תגיד לך, גל, אתה אפשר להתעלם מכל הדברים. אדוני, על כמה עומד השקל דולר כרגע? מתחילת מ... על כמה עומד השקל דולר כרגע? במחצית הראשונה של השנה היה פיחות של השקל של 10%.
על כמה עומד השקל כרגע? זה לא נתון שלי. 3.63. כמה הוא היה כשהתחלפה הממשלה פה? על מה אתה מדבר? אבל על מה אתה מדבר? אתם מפזרים נתונים סתם. אתם מנסים להביא לנשים. אין קשר בין הנתונים לבין המציאות. אתם מקשקשים קשקושים. צ'קים בלי כיסוי. מעבירים אנשים על דעתם. ובסוף אתה מתייצב כאן עם שני נתונים, הדולר שקל שעומד כרגע על 3.6 וירד בעוד חצי אחוז ביממה האחרונה. אתה מחמיץ את העיקר לדולר. טוב, אני מחמיץ את העיקר. טוב, אני מחמיץ את העיקר. ואני אגיד לך מה שאני מציע לך לעשות, באמת בכל הרצינות לכולנו, לעשות הפסקה. לא, לא, אני לא רוצה לעשות הפסקה. אתה תלמד כלכלה לפני שאתה מלמד אותי. אתה תלמד קצת את הנתונים יותר לעומק. ואל תגלה בפני כל מי ששלח אותך את חוסר הידיעה המינימלית שלך בכלכלה. אין לך מושג, אין לך מושג, אני אומר לך, אין לך מושג, שום מושג אין לך, שום מושג אין לך, שום נתון לא הבאת. נאדה, אתה מקשקש, אתה והחברים שלך שמייצרים פה תבלה בכוח, וגם לא מצליחים בסופו של דבר, כי הכלכלה יותר חזקה. ושאני לך פורש, ושיהיה לך כל טוב, תמשיך לדבר עם עצמך, להציץ תמונת מצב מעוותת. אולי תיתן לי נתון אחד לפני שאתה יורד, שאולי יעשה שכל ויצדיק את הנייר שהוצאת? אולי תיתן לי נתון אחד שיצדיק את הנייר שהוצאת? כולנו מרגישים נהדר, גל נותן לכולם אישור, המצב הוא מצוין, אין יריבות פנימיות, אין מתח. תודה רבה לך. הלו? כן, אני על הקו, אני פה, אני לא הולך לשם. אני איתך, שרון, תראה, מר אסולין, שהארגון שלו... אוריאל לין. אסולין, אני זוכר אותו אסולין, מכיר אותו בכנסת, שהוא היה, כשדוד לוי היה מבחירי הליכוד, הוא תמיד טרח להגיד שהוא ממשפחת אסולין. תמיד שהוא היה יושב בשולחן במזנון החקים ליד דוד לוי, הוא היה מתחיל, אתה יודע שאני ממשפחת אסולין. כאילו להדגיש. אוקיי. אז אוריאל אסולין, שהארגון שלו לא עשה דבר ולא חצי דבר להורדת חוקר, יוקר המחיה במדינת ישראל, נהפוך הוא האיש ששתק בממשלת השינוי, פתאום זועק, האיש שבעצם הייתי מתחיל באמת בקריאת ספר ההיסטוריה מאותו חוק בזוי בסופו של יום שהוא נתן לו יד, החוק שהוא היה ראוי וטוב וגדול וכולם תמכו בו והעדו אותו, החוק של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהפך להיות לחוק שפרק את המערכת הישראלית, כי הוא בעצם, אני לא רוצה להגיד, הוא בעצם לא גילה את כל האמת. ב-32 קולות אני מזכיר למאזינים שלנו, כן? אז החוק הזה שהיה החוק הכי ראוי בעולם, הפך להיות חוק שדרכו ביזו את החוק הישראלי, דרכו בעצם עשו הפיכה משפטית, דרכו הנשיא אהרון ברק לקח קוצו של יוד או איזה וו קטן ותלה עליו את כל ההפיכה המשפטית של מדינת ישראל, כשהיום אנחנו מתברר לנו שגם דן מרידור וגם אוריאל לין כנראה היו, ידעו לאן זה הולך. אז החוק הזה שהיה ראוי וגדול הפך להיות חוק שפיזה את החקיקה הישראלית. אז אוריאל לין שלא יבוא ויספר לנו סיפורים על יוקר מחיה, שיגיד מה הארגון שלו עשה. לא אמר, אפילו לא אמר יוקר מחיה, הוא דיבר על השקל דולר, שזה מנותק לגמרי מהנתון כרגע. לא, אני אומר מה הארגון שלו עשה למען יוקר המחיה, לקצת אותו. הוא חי במשך שנים, מתוך אותו מעבר לצד השני, הרי בוא נגיד, בוא נודע לאמת. אבל אתה יודע מה הבעיה, ברדוגו? אם הוא היה ליכודניק כמו שהוא היה, אז הוא נבחר על ידי הליכוד, הוא השתמש בקולות הליכוד, בקולות אותם אנשים שנתנו לו על פי השם אסולין את מקומו בכנסת. אם הוא היה ממשיך, הרי היום הוא היה באמת באיזשהו מקום אחר, יושב בבתי קפה ולא עושה כלום. מהרגע שהוא בצד ההוא, אז הם משמרים אותו כי טוב להם לעשות את זה. אני לא מייחס לאוריאל לין את המעמד והפומפוזיות שהוא מייחס לעצמו, הסגנון הזה של אני ובלתי עוד, הוא מתאים לקבוצה הזו. אבל בוא, תראה, הוא לא דיבר על כך שהורדת הדירוג הייתה
צריך לעצור את זה בשנתיים. הרי למה לא עצרת את החקיקה בתקופתך בשנתיים? למה? למה לא עצרת את זה? אתה יודע מה הבעיה? שעוד בעקבות ההודעה הזאת, בעוד רגע הוא עולה בעוד 4 או 5 תחנות, ובחלקן אני מניח שיאפשרו לו באופן חופשי לזרוק את הנתונים בלי לאמת אותו עם המציאות. זאת הבעיה. וזה כאילו מוביל אנשים, אנשים נוסעים לעבודה, הם לא יודעים מה סך ההשקעות הזרות בישראל, אולי הם לא עוקבים אחרי הגרף שקל דולר לאורך שנים, אז שומעים ואומרים וואלה, יכול להיות שהוא צודק. חלק מההפיכה שקורית כאן היא בעצם ביצירת התבהלה על ידי המערכת, הזכרתי לך, גם את דמרקר וגם את כלכליסט, בטח אני בטוח שקרן מרציאנו בערב תגיד שכלכלני פיץ' טעות חמורה, הממשל בארצות הברית הוא טוב ואיך יכול להיות, ומיד מיד ערוץ 12 קורא להם לתקן את הדבר הזה ולהוריד את הדירוג של ישראל. איך לא הבנתם? אנחנו דיברנו על ישראל, לא על ארצות הברית. אנחנו יודעים באיזה עולם אנחנו חיים כרגע. זה עולם שכל כולו שקר פוליטי אחד גדול, כי אתה יודע, אני מאוד אשמח לשמוע היום את דברי ההסבר של לפיד ושל גנץ ושל אייזנקוט על על פיץ'. אני כן. מאוד אשמח כדי להבין לערב, אם הם בכלל למשך היום כן. בערב הם יגיעו אליך לכספת כן. אני מבטיח לך שהם לא מבינים דבר וחצי דבר במה שקורה שם, ואתה תראה שעד הערב הם ינסו לייצר לך מציאות אחרת, והם יגידו עכשיו ישראל יורידו לה את הדירוג. ותזכור מה שאני אומר עכשיו, אם לישראל ירד הדירוג, זה אך ורק בגלל הצורך בשמירת הפער בינינו לבין ארצות הברית. אני ממש לא בטוח שזה יהיה המהלך, אבל נקרא ונראה. לא, אני אומר, אם זה יהיה, זה יהיה הנימוק.